פלסטי ברמת התו, ברמת הקונסטרוקציה, אז בהכרח נוצר לי יתר קולגן. כי אם כן, אז יש לנו איזשהו מדד, יש לנו סקאלה למדוד. נגיד אם אתה מגלה, אתה בסוף מגלה שאתה מסוגל לראות רק את הקולגן. ושום... כן, בוא ניקח את זה היפותטית כאיזשהו אינדיקטור. אז אוקיי, זה גם תועלת כאילו. כן, השאלה, מה שאני שואל זה, האם המצב הדיספלסטי הזה הוא עם קשר ישיר לקולגן? אתה מבין? לא תמיד. זהו, זה חשוב. עכשיו יש עוד משהו, נגיד, אנחנו אמרנו שתאים דיספלסטיים הם גדולים יותר, אוקיי? אז מה קורה? תאים נורמליים הם קטנים, זאת אומרת, ממברנות שלהם הן די צפופות. נגיד, הפולריזציה עושה ממברנות יכול להיות, נכון? של התא. צריך לבדוק את זה. בתאים הנורמליים, נגיד, אתה רואה, יש פה הרבה תאים קטנים עם ממברנות צמודות. אז רשת כזאת של הממברנות היא קטנה, נגיד. אבל אם תאים ממאירים, אז הם גדולים יותר, והרשת הזאת של הממברנות היא הרבה יותר רחבה. יכול להיות שאתה תראה את זה בפולריזציה. הבנתי. הוא תבנה אלגוריתם כזה של לזהות את זה. אוקיי, בוא נראה. אתה יכול להראות לי פה שני דוגמאות של שני אלו? הנה, פה נגיד, התאים פה גדולים יותר. אז הקבוצה הזאת היא מורכבת מממברנות, נגיד, המרחקים בין הממברנות הם גדולים. ופה נגיד, התאים שלהם לגמרי תקינים, המרחקים בין הממברנות, בעצם רוב התא נתפס על ידי גרעין. שאת הפלזמה היא מאוד קטנה, והרשת הזו של הממברנות היא דקה יותר. ופה, בגלל שהם גדולים יותר, אני לא יודע אם ממברנות האלה גורמים לפולריזציה יותר. אז זה צריך לבדוק. אני יודע שהממברנה של התא בנויה מליקוויד קריסטל, אבל אני לא חושב שאפשר לזהות את זה בגלל אם זה היה קריסטל, זאת אומרת אם זה היה קריסטל מסודר, אז שדה אלקטרומגנטי עושה פעולה מסוימת עם קריסטל מסודר. אבל כשיש לי המון אזורים, כאשר כל ממברנה כזו היא משנה כיתוב, אז כבר אין לי ממש מצב של שינוי כיתוב, יש לי מצב של פיזור. כי מה שהאור יראה, הוא יראה פשוט חלקיקים. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא איזשהו משהו מסודר. לכן... זה מין בועות כאלה. בדיוק. שהם מסדרות ביחד, זה לא משהו בכיוון אחד. כן, בדיוק. לכן, אין ברירה אלא שוב להשתמש במה שאני הצעתי, לאסוף את כל מצבי הכיתוב. זאת אומרת, מה שאנחנו מחפשים זה אזורים בעייתיים. אוקיי? אבל זה טוב מה שאתה אומר, כי זה נותן לנו להבין את האזור. כן. זאת אומרת, גם בשביל להבין אזור, בשביל להבין בניין, אני צריך להבין איך נראה בלוק. נכון? אז זה מאוד חשוב. אז לדוגמה, פה הייתי צופה באורך גל, נגיד, של 500-520, לקבל פה פיזור חזק, ופה נגיד פיזור פחות חזק. למה? כי מבחינת המקרו, האזור הזה הוא יותר אחיד. עכשיו, נכון שאני רואה פה שהתאים פה, אני חושב שהם יותר דיספלסטיים, נכון? וכן, הם גדולים יותר, ואני רואה שהמרחק גם בין הממברנות גדול יותר. ופה, מצד אחד, פה יש לנו יותר קולגן. אבל לפחות אני יודע שנגיד, אם אני חוקר את הפיזור, פיזור שנכנס בצורה כזו, מגיע עד פחות או יותר לשכבה הזו, באורך גל קצר, כי אורך גל קצר לא נכנס עמוק מדי, אז אני יודע לפחות שיש שינויים בין האזור הזה לאזור הזה. אוקיי? ואם אתה תראה קבוצות גדולות של תאים, איזשהם אזורים גדולים יחסית, אתה יכול לעשות ספקולציה שזה אזורים ארכיטקטוריים גדולים, שזה סימן של דיספלזיה. אתה יכול לחשוד יש פה איזשהם סטרוקטורות גדולות, כמו נפטים, זה נקרא ג'יינטנס, אז אולי באמת צריך להוסיף את זה לחשיבה, היכולת לבדוק באורך גל קצר דווקא,
קונסטרוקציות שונות בין תאים גדולים לתאים צרים יותר. עכשיו, תאים צרים יותר בדרך כלל גם באים עם קולגן כזה מסודר סביבם. תאים גדולים? לא, אלו הם תאים קטנים פה, נכון? או שלא, אני רואה פה תאים קצת יותר גדולים. החלק העליון הוא דיספלסטי. אז זה דיספלסטי, נכון. יש פה קצת יותר קולגן. יכול להיות שהקולגן באמת זה מיוצר בגלל שיש לנו אזורים דיספלסטיים פה? כן, כן, הוא מיוצר בגלל זה, בגלל שהתאים מפרישים איזשהם פקטורי גדילה. אני חושב שזה אחת האינדיקציות הראשונות שאולי לא המושלמת ביותר, אבל... תראה, נגיד זה, התאים לא דיספלסטיים, אז יש מעט קולגן מסביב. מסביב לתאים האלה יש הרבה יותר. אוקיי. וגם יש הבדל בין קולגן תקין, נגיד שהוא נמצא פה ברטיקולר דנט, אתה רואה שהסטרוקטורה שלו קצת שונה מהסטרוקטורה הזאת. פה הוא הומוגני. כן. ופה הוא בונה איזושהי, יש לו סטרוקטורה פנימית. לסיבי קולגן יש סטרוקטורה פנימית מסוימת. אבל תגיד, זה לא בגלל גם שזה פיסה לא אינדיבידואל? זאת אומרת, פיסה שחתכנו ושיטחנו? לא, הוא שומר על הסטרוקטורה אחרי האינדיקציה. אז שאלה אם באמת אפשר על ידי פיזור לזהות בין אזור כזה לאזור כזה. הרי ההבדל בעומק פה הוא כלום. כמה ההבדל פה? כמה מיקרונים? לא, זה מילימטרים. זה כבר מילימטרים? מפה לפה, 1-2 מילימטרים. מפה לפה. אוקיי. אבל לקולגן תקין יש לו סטרוקטורה מסוימת. אז יכול להיות שאם נשווה את הפיזור, את תכונות המשטח, בין פיזור על המשטח לבין פיזור עמוק יותר באזור הקולגן, יכול להיות שמשם נוכל להסיק משהו. זאת אומרת, אם יהיה לנו את האפשרות לקרוא את הפיזור העמוק יחסית לפיזור. אתה יכול לצלם גם איזה אור עם אותה מערכת, איזה אור בלי שום נהרוס. כן. ולנסות לשוות. נכון. תראה, בצילומים של אור רגיל, אני באמת לא רואה פיזור. לא רואים פיזורים חזקים. אתה רואה פשוט משהו הומוגני כזה. כן, לא רואים משהו הומוגני, בדיוק. צריך לנסות את זה עוד קצת. אוקיי, בגלל שאין סטרוקטורות למעשה, ופה יש סטרוקטורות, ממש מתחת לאפידרמיס. כן, כן. קרטין למשל, זה סטרוקטורה מסוימת אחת. קרטין? קרטין, השכבה הזו של תאים שמכסה את האור. נכון? זה נגיד האור, ופה יש המון תאים שנקראים קסקסיים בגלל שהם שטוחים כאלה, כמו קסקס של הדק. כן. והאפידרמיס הזה הוא חודר קצת פנימה וממולא באותם תאים. זאת אומרת, זו סטרוקטורה אחת שיכולה לעשות, יש לה תכונות אופטיים משלה. אחר כך מלנוציטים וקבוצות של מלנוציטים יש תכונות אופטיות אחרות. ואחר כך מרכיב השלישי זה קולגן שיש לו תכונות אופטיות משלו. אז אתה עושה אנליזה של כל השלושה האלה. מה זה הדבר הזה? זה קרטין, נגיד האור שלנו הוא מכוסה על ידי איזה חומר יבש כזה.